אהלן, אני קורא שירה, והיום שירו של המשורר הטורקי מליך ג'ודת אנדאי, שירה, מתוך הספר זמן זורם כמים, מבחר משירתו שתרגם המשורר והמתרגם שלמה אביו, הספר האור בהוצאת קשב לשירה. את דעת הסתיו היסחנו בציפורים, באילנות של עולמות אחרים. רוח בלא זמן הותירה את החשיבה חסרת מגן. מורדות גשומים בלתי נשכחים, ומבט אל תוככי גן ציבורי, דכדוך על דכדוך. תדהמה, אך ורק תדהמה, הפגיעה בדברים הקריאים מאות שנים, בעיניים כמו ניצבות, להביט בשמש שורפת, ממירה לדם, גון אבן ואדמה, ואת הרעל בעל הריח. אישה בת זמננו שמתה מזמן, בים מתנפץ אל חוף שזקן, בסירת אהבה נטולת פרחים, בסוס מקושט במקום שומם, וציפורי שמיים במגדלי הנפש נותרות ללא רוח.